טוב, אז אנחנו נעבור לתרגיל הבא. והתרגיל הבא, שזה מה שקיבלתם בעצם בבית, הוא יהיה מאוד דומה למה שעשינו עכשיו, רק שהוא יכלול גם את השיעור הקודם וגם את השיעור הזה. ואנחנו נסתכל בעצם על שני דברים שעוד לא עשינו, זה מיסוי במשק פתוח, וההבנה גם של התערבות ממשלתית לא תמיד כאשר המשק במצב לא טוב. אז ניקח את השאלה 3, והיא בדיוק המשך של מה שעשינו עד עכשיו, זה אותו סיפור שסיפרו לכם כל הזמן, המחלקה הכלכלית בבית הלבן והנשיא, ובעצם לראות מה הם עושים ולנסות להבין מה קורה. על ידי שרשות הסיפור הזה, אני אדלג טיפה על, על הפסקאות הראשונות, נעבור רק לסיפור, לפסקה האחרונה בעצם, לסוף הסיפור. בא בעצם, הנשיא בעצם, אחרי שהוא שומע את כל הבעיות, הוא מדבר ונותן את ההחלטה שלו לגבי מה עושים. ומה שבעצם אנחנו רואים בכל הפסקאות, זה בעצם שהוא מספר על מה שקרה במפעלי הפלדה, מה שקרה במפעלי הסוכר, ובסוף ההצעה שלו היא כזאת. אני רוצה לעזור לתעשייה ולהציל את המשרות של אלפי אמריקאים עובדי כפיים חרוצים. אחד הרעיונות שיש לי הוא להעביר תקציב חירום לסיוע. שוחחתי בנושא עם שרת האוצר שהציע לי להטיל מס סולידריות על יצרני הסוכר, שבמילה מייצאים חלק גדול לחו"ל ונראה לי שיוכלו לספוג את המס. נתחיל בזה ואחרי זה אולי יהיו לי עוד שאלות אליכם. ואנחנו מבקשים מכם קודם כל לצייר את הגרפים שאנחנו רואים. אז כמה משקים בעצם שונים יש פה, כמה מוצרים בעצם שונים יש פה? 2, נכון? יש פלדה ויש סוכר. אנחנו נתחיל עם הפלדה. אז בואו ניקח את הפלדה. כן, זה בדיוק אותו דבר שעשינו שבוע שעבר. אבל עכשיו אנחנו נסים בעצם להבין, על פי הנתונים שיש פה, פלדה וסוכר, למרות שהפעם מה שונה? נכון, אבל מה יכול להיות שונה? אז הפעם אנחנו לא שומעים על שום קשר בין המוצרים, נכון? יש את שוק הפלדה, יש את שוק הסוכר, ואנחנו לא יודעים על הקשר בין המוצרים השונים, אנחנו לא יודעים מה היו מוצרים משלימים, תחליפים, או משהו מהסוג הזה, אפילו דברים על ההכנסה הם פה. אבל למרות זאת אנחנו כן יודעים שיש השפעה של שוק אחד על שוק שני, וזה בגלל שהנשיא רוצה לעשות משהו לשוק הסוכר כדי להשפיע על שוק הפלדה. אז בוא נתחיל מהפלדה הזה על השוק היותר פשוט, ונראה בעצם מה קורה לנו. יש לנו את שוק הפלדה, ומה הנשיא מספר לנו? שבעצם בשנים האחרונות הפלדה האמריקאית הופכת להיות פחות ופחות תחרותית אל מול פלדה שמגיעה ממזרח אסיה. שזה בעצם להגיד מה? שזה שוק ש... מה עושה בעצם? נכון, מיובא. אז אנחנו יודעים שמדובר בשוק ש... מיובא. השאלה מה הוא מיובא? אז הוא מיובא פלדה. כמה הוא מיובא? זה עשינו בשבוע שעבר. Q1 זה הכמות הנצרכת, ו-Q2 כמות מיוצרת. עד לפה אין שום דבר חדש, נכון? עכשיו מה אנחנו יודעים? הנשיא מספר לנו שהיה שינוי במשק שגרם לעלייה בביקוש לפלדה. אוקיי. מה הטעות של הנשיא במה שהוא אומר אחרי שהוא רואה את השינוי הזה? הייתה עלייה הביקוש, נכון? מה הייתה הטעות שלו? נכון, אז? אוקיי, אז זה בסדר. הוא זיהה שהייתה עלייה הביקוש, אבל בכל זאת הוא עושה טעות אחרת. מה הטעות שהוא אומר? כן. ואז? נכון, אז זה בדיוק זה. הנשיא אומר שיש עלייה בביקוש, ולכן, כמו שאמרת, הוא בעצם אומר שהוא מוטרד מעלייה בביקוש, כי היא לא מעלה את הכמות המיוצרת במדינה. מה זה משנה? מה אמרנו כאילו? שכאשר הביקוש עולה,
מי מושפע מזה במשק פתוח? הכמות הנצרכת, נכון? היה עלייה בביקוש, ולכן הכמות הנצרכת צריכה לזוז לכאן. איך זה בכלל אמור להשפיע על הכמות המיוצרת? זה לא. כי אמר שמשק פתוח, כלומר משק סגור, מה שמשפיע על הכמות המיוצרת זה המפגש בין המחיר העולמי לעקומת ההיצע, ומה שמשפיע על הכמות הנצרכת זה המפגש בין המחיר העולמי לעקומת הביקוש. עקומת הביקוש, או תזוזה של עקומת הביקוש, לא משנה את המפגש בין הכמות המיוצרת למחיר העולמי, ולכן לא אמור להיות שינוי בכמות המיוצרת. אז ההנחה שהנשיא, שלמרות העלייה בביקוש, הוא לא רואה גידול בכמות המיוצרת וזה מטריד אותו, היא הנחה מאוד שהיא שגויה. ולכן ברור שכל מה שהוא יציע בהמשך השאלה כדי לפתור את הבעיה יהיה לא נכון, כי הוא מזהה את הבעיה בצורה לא נכונה. אבל אנחנו מבינים שבעצם מראש המצב הזה לא היה אמור להיות. אם הוא היה רוצה לראות שינוי בכמות המיוצרת, הוא היה צריך לראות השינוי הזה אך ורק על ידי שינוי בהיצע. אך כמובן אנחנו יודעים שהכמות הנצרכת אכן גדלה, Q1 החדש זז לכאן, כמות הנצרכת אכן גדלה בגלל השינוי בביקוש, אבל זה לא השפיע על הכמות המיוצרת כמו שרצה הנשיא. מה הייתה ההשפעה השנייה שמסופר עליה? נכון, היה פשיטה של מספר יצרנים, ולכן גם עקומת ההיצע הצטמצמה. עקומת ההיצע הצטמצמה, וזה מוביל למה בעצם? זה קרה בגלל פשיטת הרגל, כן, אבל למה זה מוביל? כן, נכון, בגלל שהייתה פשיטת הרגל, יש ירידה של ההיצע. אבל למה מובילה אותה ירידה בהיצע? נכון, לכמות מיוצרת קטנה יותר. כמות מיוצרת קטנה יותר. השינוי בהיצע משנה את המפגש בין עקומת ההיצע למחיר העולמי, ולכן הכמות המיוצרת גם קטנה. אז בסיכום החודש האחרון בשוק הפלדה האמריקאי, אנחנו רואים שהכמות הנצרכת של פלדה בארצות הברית גדלה, הכמות המיוצרת על ידי יצרנים מקומיים של פלדה קטנה, ובעצם מי שמגשר אותו פער זה היבוא שגדל מהחלק הזה לחלק הזה. קודם היבוא היה כאן, ועכשיו הוא מקבל גם את זה וגם את זה. אז היבוא אכן גדל, הכמות הנצרכת גדלה, והכמות המיוצרת קטנה. אז לפה אנחנו בסדר, אנחנו מבינים מה קרה במשק. אנחנו יודעים שהנשיא לא זיהה בדיוק את הבעיה, הוא חשב שהכמות המיוצרת הייתה צריכה לגדול עם העלייה בביקוש, אבל זה לא נכון, אנחנו מבינים גם למה. ואנחנו כן מבינים למה הכמות המיוצרת קטנה, כמו שאת זה הנשיא כן הבין נכון, בגלל פשיטת הרגל. עכשיו שהנשיא רואה את הבעיה הזאת, הוא מציע הצעה ללכת לשוק אחר, שזה שוק הסוכר. שמה אנחנו יודעים על השוק הזה? שלעומת השוק הזה, מה מיוחד בו? נכון. שלעומת שוק הפלדה, שוק הסוכר הוא מאוד תחרותי אל מול השוק העולמי. כתוב ששוק הסוכר מאוד תחרותי אל מול השוק העולמי, שבעצם האמריקאים יש להם יתרון יחסי מאוד גבוה בייצור סוכר, והם מייצאים אותו לכל העולם. נכון? וזה בדיוק המצב ההפוך. אם שוק הפלדה האמריקאי לא תחרותי, ולכן האמריקאים מייבאים פלדה, ואם המחיר האמריקאי כן תחרותי והאמריקאים מייצאים סוכר לעולם, אז זה בדיוק הדרך הפוך, פה זה שוק מייבא ופה זה שוק מייצא, גם את זה עשינו שבוע שעבר או כמה שבועות שלפני. עכשיו, לא נכנס שעשית את הניסוי, איפה היה הכמות המיוצרת והנצרכת במשק הזה? אז הכמות המיוצרת היא, נכון, זה משתנה, מתהפך, פה הכמות המיוצרת, ופה תהיה הכמות הנצרכת. מה הייתה לך? כן, נכון, זאת אומרת, פה CQ1, זה לא משנה, זאת אומרת, זה נכון שפה CQ1 מיוצרת, פה הכמות הנצרכת, אם זה מבבר אתכם, זה משנה את זה ל-Q2 ו-Q1, זה לא משנה כי זה שווקים שונים, אבל אתם רוצים שיהיה אחידות, אז בסדר, כמות נצרכת תהיה Q1, כמות מיוצרת תהיה Q2, שזה בסדר? בסדר. אז עכשיו אנחנו בסדר. עכשיו מה אומר הנשיא?
אני יודע ששוק הסוכר תמיד יהיה תחרותי, אמריקאים טובים בייצור סוכר, ולכן אני אמסה את שוק הסוכר, לא יפגע בייצור, זאת אומרת, יפגע בייצור אבל לא הרבה, ובמיסים שאני אקח מיצרני הסוכר, אני אסבסד את יצרני הפרדה ואנסה להחזיר אותם לייצור טוב יותר. אז הוא אומר, בוא נטיל על כל כמות מיוצא איזשהו מס מסוים, אז אנחנו נעשה את זה כמו שעשינו עד עכשיו. עם הבדל אחד מאוד גדול. עד עכשיו מה עשינו? דיברנו על מיסוי בצורה הזאת, אך דבר במשך סגור, נכון? כשעשינו את העקומה של S פלוס P, עשינו את זה רק במשק סגור. במשק פתוח, זה פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בזה. עד עכשיו במשק פתוח, איזה מיסוי פגשנו? פגשנו מכסים, פגשנו מכסות, אבל לא ראינו מצב שבו אני מטיל משק על הייצור המקומי. אז הנה המצב הזה. אז את זה אנחנו מבינים שאותו הדבר בדיוק, אולי יותר טיפה עקום בציור שלי, אבל זה עדיין אותו גובה T שעשינו במשק סגור. עם הבדל אחד מאוד גדול. במשק סגור מה אמרנו? שברגע שיש עצה עם מיסוי, S פלוס T, בסוף עם המשק שני מחירים, מחיר הצרכן ומחיר ליצרן, ושחיפשנו אותם בעקומות, ראינו שהמחיר ליצרן היה נמוך, המחיר הצרכן היה גבוה יותר, ביניהם היה פער של גובה המס, ובאמצע גם מצאנו את מי? מי מצאנו? נכון, מחיר שיווי המשקל המקורי. עכשיו אין מחיר שיווי משקל מקורי, והמחיר הצרכן הוא בעצם מה? מה הבעיה משק פתוח? מה המחיר חייב להיות? מה היה החוק שקבענו? מי קובע את המחיר במשק פתוח? העולם, נכון? אז PW, אז זה המחיר הצרכן. לא צריך לחפש מה המחיר הצרכן, מה המחיר היצרן, זה המחיר הצרכן. אז אם אנחנו יודעים שזה המחיר הצרכן, מה יהיה המחיר ליצרן? בדיוק זה פחות T, נכון? זה פחות T. אז איך אני יודע למצוא את PW פחות T? נכון, כמו שעבר שעבר, עם הענך. אנחנו נוריד לפה הענך, בגובה T, אנחנו מבינים שזה ההבדל, נכון? ולכן זה PW פחות T. PW זה PW פחות T. מחיר עולמי פחות מחיר עולמי פחות המיסוי. איפה יש שיווי משקל החדש במשק? עוד פעם? נכון, אבל איפה יש שיווי משקל במשק? רגע, אוקיי. לא. נחזור את זה שוב. למה הגובה הזה הוא גובה T? אמרנו שהמרחק בין שתי עקומות הוא T, כי זה גובה המס, נכון? הגידול בהיצע למדנו בדיוק בגובה המס. אז אם אני יודע ששיווי משקל החדש הוא פה, אוקיי, בסדר. למה שיווי משקל החדש הוא פה? אם זה הייתה Q2 הכמות המיוצרת, ואחרי שעקומת יצאה חדשה, אז איפה יש שיווי משקל החדש? פה, נכון? דרך מפה, לפה, נכון. דילגתי על החלק הזה באמת. Q2 החדש, זז לפה. בדיוק מה שעשינו פה, הוא זז בפה. Q2 החדש, נעשה את זה בכחול, שוב, שתגידו שיש אחידות. אז ה-Q2 החדש, זז לכאן. יש קיטון בהיצע, ולכן הכמות המיוצרת קטנה גם. עכשיו אנחנו מבינים למה אנחנו נמצאים בנקודה הזאת, נכון? זו הייתה השאלה שלך. אנחנו מבינים למה אנחנו בנקודה הזאת, וזה המחיר שבו היצע מוכר, זה המחיר העולמי. עכשיו אנחנו רוצים לדעות מה המחיר שהיצרן מקבל, אז נוריד מזה את גובה המס T ונגיע לפה, בסדר? יופי, בדיוק, נכון. אז יופי, Q2. עכשיו, מה הכמות הנצרכת במשק? הייתה Q1, נכון? זה אמור להשתנות. מה אמור משנה את הכמות הנצרכת? נכון, אז מה לא היה פה? נכון, ביקוש. אמרנו שהכמות הנצרכת במשק פתוח תלויה בשני דברים, במחיר העולמי ובביקוש. הביקוש לא השתנה וגם המחיר העולמי לא השתנה. זה נכון שיש מחיר מיסוי, אבל מי רואה את המחיר המיסוי? רק היצרן. עבור הצרכן אין שינוי במחיר העולמי, אין שינוי במחיר, ולכן ה-PW לא השתנה, הביקוש לא השתנה, ולכן לא כתבתי, אז הנה,
המיקוש לא השתנה, ולכן המפגש בין שתי הקומות הוא עדיין באותה נקודה, כי הוא אחד הנצרך, הוא עדיין אותה הקומה. אז זה מה שקורה במשק הסוכר, וזה מה שקורה במשק הפלדה. עכשיו שואלו אתכם בשאלה הבאה, מה גובה תמלוגי המס שהמדינה מצליחה לקבוע? אז זה הגובה הזה. איך אמרו איך קובעים את גובה המס? T, גובה המס, כפול Q, הכמות הנצרכת, או הכמות המיוצרת, יותר נכון. אז T, אנחנו יודעים שזה ה-T הזה, הכמות המיוצרת זה הכמות Q2, אז T כפול Q2 זה תמלוגי המיסים. זה המיסוי שהממשלה אוספת במשק הסוכר. איפה אני רואה אותו על העקומה? בדיוק כמו שעשינו משק סגור, אין פה שום הבדל, רק המיקום טיפה השתנה. PW פחות T, עד PW זה T, T, Q2, Q2, שטח של מלבד. יופי, אז אנחנו יודעים מה גובה המס. מה היה עודף הצרכן לפני? זה גם בשאלה. עודף הצרכן לפני היה איפה? בין PW ל... נכון. למפגש, נקרא לו A. למעלה. עודף הצרכן השתנה. השתנה או לא? לא, נכון. PW עד A. ולמעלה, זה עודף הצרכן. הביקוש לא השתנה, המחיר העולמי לא השתנה, ולכן גם עודף הצרכן לא השתנה. איפה היה עודף היצרן קודם? איפה היה עודף היצרן קודם? דיפה יותר מסובך. שוב, מה זה עודף היצרן? הפער בין המחיר לבין המחיר של עקומת ההיצע. אז בואו נעשה את זה בצבע שחור. עקומת ההיצע הלך קודם, פה, נכון? עולים על כל העקומה, עד שיווי המשקל, והחלק הזה. אז קודם עודף היצרן היה המלבן של הממשלה, פלוס החלק הזה השחור, פלוס החלק הזה, החלק הזה, ובעצם כל החלקים האלה. איפה הוא נמצא עכשיו? עוד פעם? כן, הכל, גם זה נכון. כל החלקים האלה, בואו נעשה מספרים, כמו שהוא קודם, 1, 2, 3, 4, 5, המלבן והמשולש פה, כל זה עודף היצרן. עכשיו, איפה עודף היצרן עכשיו? טיפה יותר מסובך. מה המחיר שהיצרן מקבל? נכון, PW פחות T. אז אם זה PW פחות T, ומה הכמות המיוצרת? Q2. עודף היצרן הוא איפה? נכון. 1, 2, 3, 4 ו-5. כל הדף שחור שנמצא כאן למטה. אז היצרן הפסיד, נכון? היצרן הפסיד, הצרכן לא השתנה, והממשלה הרוויחה. אז מצבו של המשק טוב יותר או טוב פחות? טוב פחות, נכון? למה? קודם כל הכלל, מה אמרנו לפני שאנחנו מחפשים על הגרף? שהממשלה מתערבת במשק שעבד באופן טוב לפני, שעבד בשיווי המשקל, אז מה היא חייבת לגרום שיהיה? נכון, פגיעה ברווחה, איך קנינו את זה? נטל עודף, נכון? יש נטל עודף או פגיעה ברווחה? בבית הספר מהשניים שנתנו לכם לקרוא קראתם. אז נטל עודף או פגיעה ברווחה. איפה הנטל העודף בעצם פה? איפה נטל העודף פה? איפה העודף היצרן, אמרתם? אני אמרתי? כאן, נכון? 1, 2, 3, 4 ו-5. איפה העודף הצרכן? בכחול, נכון? בממשלה, באדום. שחור, אדום, בכחול. איפה היה קודם עודף היצרן? מהשחור כאן, וגם את המשולש הזה, נכון? אז חלק מעודף היצרן לקחה הממשלה. חלק אחר מעודף היצרן, לקח היצרן. מה נשאר לאף אחד? המשולש הזה.
המשולש הזה נצבע אותו בירוק. המשולש הזה, זה הנטל העודף. זה הנטל העודף. זה הפגיעה במשק שגרמה הממשלה. אז אנחנו מבינים מה קרה לשוק הפלדה, ואנחנו מבינים מה קרה לשוק הסוכר. ועכשיו שאלו אתכם, האם ההחלטה של הנשיא הייתה החלטה כלכלית נכונה, ואם לא, איזה מין החלטה? אז מבחינה כלכלית, ברור שההחלטה היא מה? היא לא נכונה, נכון? כי הוא יצא נטל עודף למשק, הוא פגע במשק, כדי לקחת מיסים, ולנסות לעזור למשק הפלדה. אז ברור שמבחינה כלכלית, מצבו של כל המשק פחות טוב. גם אם ניקח את המיסים האלה ויעביר אותם לפה, למשק הפלדה, ואכן יצליח להביא לגידול על סובסידיה ליצרני הפלדה, הוא עדיין יצר נטל עודף, ולכן ברור שההחלטה של הנשיא מבחינה כלכלית היא לא החלטה נכונה. אבל מה אמרנו? שזו יכולת החלטה נורמטיבית. יכול להיות שהנשיא מאמין שלמרות שההחלטה הכלכלית לא נכונה, יש שיקולים אחרים, שיקולים פוליטיים, שיקולים חברתיים, אלף ואחת סיבות אחרות, לפגוע במשק של מדדי הסוכר כמשק שמרוויח מספיק או תחרותי מספיק או אלף ואחת סיבות שונות, ואת הכסף הזה לקחת עבור יצרני הפלדה ולנסות לעזור להם כן לשרוד וכן להתקיים, במידה והנשיא מאמין שאולי פלדה היא דבר שחייב שיהיה במשק או חייב שיהיה יצרני פלדה, ולכן הוא מוכן לפגוע במשק הסוכר כדי לעזור למשק הפלדה. אז זה שוב דוגמה כמו שבשבוע שעבר להחלטה שהממשלה עושה, כאשר המשק הוא יעיל, ובכל זאת היא מתערבת כדי לשנות את הדברים שקורים בו. זה לא כמו שהיה מונופול שהמדינה התערבה כדי לפרק אותו, שהיא ניסתה להפוך את המשק ליעיל יותר או תחרותי יותר, פה היא עושה משהו הפוך, היא פוגעת בתחרותיות או ביעילות או בשיווי המשקל המקורי, כדי לעזור או להשיג יעדים נורמטיביים אחרים. טוב, זו השאלה שהייתה, היא לא סתם שאלה משבוע שעבר, זאת אומרת, תגיד לי, גם שאלה הייתה מבחן לפני כמה שנים, אז תראו לי דוגמה, מבחן אמצע, כן, לא מבחן סוף, אז תראו לי כאן דוגמה לאיך יכולה להיות שאלה על שוק פתוח, עם התערבות ממשלתית, זה לא מספרים, לא משוואות, דוגמה לשאלה מהסוג הזה. טוב, בוא נעבור לתרגיל השני.